ראש הממשלה נפתלי בנט אמר שעד סוף דצמבר הוא רוצה לחסן מחצית מהילדים הצעירים בחיסון קורונה. מגניב, אחלה יעד, יש רק בעיה אחת, אנחנו לא כל כך מגיעים אליו בינתיים, כי קצב החיסון של הילדים איטי מדי. למה? אז יש מישהו שמצא לפחות סיבה אחת למה זה ככה, קוראים לו מויז הקטן. אתם מכירים אותו מתחילת המגפה בטוויטר, הוא בכלל מנהל את ג'פניקה בכפר סבא, אבל חוץ מזה הוא גם כל הזמן חופר בנתונים של הקורונה. וגם הפעם הוא חפר וחפר וחפר ושלח לי את הגרף המדהים הבא. מה שאתם רואים כאן זה את הקשר שבין הרמה הסוציו-אקונומית של יישוב לבין שיעור ההתחסנות של הילדים. או במילים אחרות, ככל שהיישוב עשיר יותר, כך שיעור הילדים שהתחסנו הוא יותר גבוה. וככל שהיישוב עני יותר, כך שיעור הילדים שהתחסנו הוא יותר קטן. רוצים את זה בשמות? קבלו את זה בשמות. הנה יישובים שבהם שיעור החיסון של הילדים הוא הגבוה ביותר בישראל. כפר שמריהו, סביון, מודיעין, כוכב יאיר, להבים, עומר, רעננה, אבן יהודה, שאני אמשיך, אלה כולם יישובים ברמה סוציו-אקונומית 9-10 הגבוהה ביותר בישראל. מצד שני, איפה נמצאים שיעורי ההתחסנות הנמוכים ביותר בקרב ילדים? שימו לב. טובא זנגריה, כעביה, רג'ר, שיבלי, יבניאל, אילות, זרזיר, משעד, מעלה עירון, אימנואל, מסעדה, בוכעדה, לקיה, אני יכול להמשיך ככה, אבל הבנתם. אלה כולם יישובים מאוד עניים. וככלל, אלה יישובים שיש בהם רוב חרדי או ערבי. זה לא מפתיע, כי זה בדיוק מה שקורה גם בקרב המבוגרים. ביישובים האלה גם שיעור ההתחסנות של מבוגרים הוא מהנמוכים בישראל. כל זה ידוע כבר המון זמן, ולכן נשאלת השאלה, למה הממשלה לא משקיעה את רוב המשאבים שלה שם? אני לא צריך קמפיין בטלוויזיה. אני אחסן את הילדים שלי בכל מקרה. כמו שמפלגות יודעות ביום הבוחר לקחת את המצביעים באוזניים ולגרור אותם לקלפי שיצביעו, תעשו מצידי את אותו הדבר גם עם חיסונים. תביאו אנשים באוטובוסים, בקלנועיות, תשלמו לאנשים בשביל שירחו להתחסן, לא אכפת לי. העיקר שנגמור עם זה כבר. משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. הערב בתוכנית שלנו, וריאנט האומיקרון וחוסר הוודאות לגבי האפקטיביות של החיסון מפניו, ממשיך לטלטל את הבורסות ברחבי העולם. עוד מעט נדבר כאן עם אשת שוק הון ותיקה בשביל להבין מה עושים בימים של טלטלות בבורסה ולמה בעצם הכל יורד. חברת החשמל הודיעה היום על הקמה של קרן של 15 מיליון שקלים שתסייע למשפחות שלא מסוגלות לשלם את חובותיהן לחברה, חברת חשמל. לכאורה זה רעיון סופר סוציאלי, בפועל, איך אנחנו יודעים למי החברה תמחל על החובות? מיד יהיה כאן סמנכ"ל חברת חשמל בשביל לספר. וגם, המורים והמורות לפיזיקה הולכים ונגמרים, פשוט אין יותר. איך בונים את העתיד של הסטארט-אפ ניישן כשאין מי שילמד מדעים מדויקים? עוד מעט נגלה. אבל אנחנו פותחים בתיקי אלפים, היום הסתיימה עדותו הראשית של עד המדינה במשפט נתניהו, אחד מהם ניר חפץ, זה לקח 6 ימים שהיו מלאים בסיפורים בעייתיים על היחסים בין ראש הממשלה לשעבר לבין גופי התקשורת ובעלי ההון שמחזיקים בהם. בתום העדות החל שלב החקירה הנגדית של הפרקליטים של נתניהו ושל יתר הנאשמים. בשביל לסכם את מה שעלה בעדות של ניר חפץ ולהבין מה צפוי בהמשך, בואו נגיד עכשיו שלום לכתבת המשפט שלנו, תמר אלמוג. שלום, שלום. ערב טוב, תמר. אוקיי, אז אני אשאל את זה באמת בצורה הפופוליסטית והכי שטחית שאני יכול. כמה? אי אפשר. אני מצטערת שאין לי תשובה מתאימה, אבל אין כמה באמצע העדות. בואו נגדיר אולי אבל את המטרות, מה כל אחד רצה להשיג במגרש סבב. הזה. סבב, קודם כל הצד של המדינה. הצד של המדינה, הצד של התביעה שסיימה היום את החקירה הראשית. הם בעצם רצו שחפץ יהיה המקשר בין מה שקרה בוואלה, לבין מה שקרה בבלפור. כי עד עכשיו העדות של אילן ישוע נתנה את הצד של וואלה ומשפחת אלוביץ' והכל, אבל היא לא נתנה את הצד של נתניהו. והמטרה מבחינת התביעה היא להוכיח את המודעות של נתניהו עצמו. מה הוא ידע? הרי במשפט פלילי אתה לא יכול להרשיע אדם אם אתה לא מוכיח שהוא ידע, היסוד הנפשי, מה שאנחנו קוראים לו במשפטית. אז בשביל זה צריך את ניר חפץ. וניר חפץ היה צריך אותו גם כדי שהוא ייתן כותרות, לא כותרות לעיתונות, אלא כותרות לאישומים, כמו נתניהו התעניין בתקשורת, רצה תקשורת, היה מעורב בצורה מוחלטת בתקשורת, וכן הלאה. והוא סיפק את כל זה? הוא סיפק את זה לכם. תני לנו איזה דוגמה או שתיים. הוא למשל, איך שהוא פתח את העדות שלו, הוא אמר, העיסוק של נתניהו בעניינים התקשורתיים היה כמעט כמו העיסוקים הביטחוניים, או אמירות אחרות על מעורבות, הוא אמר, שום דבר לא קרה בלי הוראה שלו. אבל כל זה זה בחקירה הראשית. Okay. עכשיו אנחנו מגיעים לנגדית. והגנה תאמר בעצם שא', חפץ אמר את מה שהוא אמר, כי היו עליו לחצים בחקירות, שזה מה ששמענו היום בבית המשפט. ב', שהוא לא באמת יכול לדעת מה נתניהו ידע, היה מודע, כל המילים
נרדפו. למה בעצם? בוא נתעכב שנייה לסיפור הזה. הוא היה קרוב מאוד לנתניהו, אין ספור שעות נתניהו יש לניר חפץ, דיבר איתו באופן ישיר לעניינים האלה, איך יכול להיות שהוא לא ידע? ההגנה תטען קודם כל שנכון שהוא היה קרוב לנתניהו, אבל זה למשפחת נתניהו, ולאו דווקא לבנימין נתניהו עצמו. והם יאמרו, בסדר, ראית איתו בחדר ביום הזה והזה, ושמעת כך וכך, אבל איך אתה יודע שזה משהו התכוון? איך אתה יודע שהוא לא התכוון למשהו אחר? זה דבר ראשון. ועוד משהו, סעיף ב' לסעיף הזה, ההגנה תאמר, הזיכרון של ניר חפץ הוא לא איזה גרוי שמציע. הוא לא זוכר הכל את כל הפרטים. הוא כן היה שם, הוא לא היה שם, הוא כן נזכר, הוא לא זכר. ועכשיו אני אתן לך, אני אבלבל אפילו עוד יותר את הצופות והצופים שלנו. אוקיי, לסיום, כן. ואומר שבעצם כל הדברים האלה, ניר חפץ בא עם, עם עדות שהיא מאוד זהירה. איפשהו לא זכר, הוא אמר, אני לא זוכר. איפשהו לא בטוח, אמר, אני לא בטוח. וזה הרבה פעמים מקשה יותר על ההגנה. מצד שני, היום הם זרמו איתו, כי הוא מעיד על לחצים בחקירה. אז עוד לא, לסיכום, אמרתי המון, אבל עוד לא ראינו כלום. תמר אלמוג, כתבתנו ענייני משפט, תודה רבה. תודה לך, שאול. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה ואחריה, ננסה להבין האם הממשלה תצליח לשנות את האופן שבו מתנהל שוק הביצים הישראלי ואיך זה ישפיע על הכיס שלנו. וגם, מה החליטו במשרד החינוך לעשות כדי להתמודד עם המחסור המטורף במורות ומורים לפיזיקה, אחרי שאלה ברחו להייטק. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט לבית שקט ורגוע. חזית בחסות. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט לבית שקט ורגוע. אנשים רוצים את המקור. המקור מת, גידי. הקריירה שלי גמורה. יש לי כמה שירים. יתומים. הד קולך, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. גם לי מגיעה שמיכת פור חמה של פריד. חמה חמה. פריד לשינה טובה. מהדורת חורף מתנובה אלטרנטיב. משקה שיבולת שועל בטעם וגוזי לוז. יסנוז, יולוז. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט לבית שקט ורגוע. מגוון דירות יוקרה מעוצבות ומרווחות בסטנדרטים גבוהים בפלאס דיור מוגן להבים. חברות במשק להצטרף לפרויקט שווים בתעסוקה למען קליטת עובדים עם מוגבלויות בכל רחבי הארץ. כולנו שווים גם בתעסוקה. מפעל הפיס, הכל חוזר לקהילה. ועכשיו בואו נדבר על ביצים. כן, על ביצים. בשנת 2021, מגדלי התרנגולות בישראל יגדלו 2,444,000,000 ביצים. איך אני יודע בדיוק? כי זו המכסה השנתית שקבע משרד החקלאות לשנה הזו. כן, בשנת 2021, תכף 2022, משק הביצים הישראלי מנוהל מלמעלה בידי הממשלה ומועצת הלול. מי מגדל את כל הביצים האלה? אז רוב הביצים מיוצרות בלולים גדולים, כאלה שמכילים אפילו בין 40 ל-70 אלף תרנגולות, אבל שימו לב, כמה לולים גדולים כבר יש בישראל? אז התשובה היא מעט מאוד. בערך 15 שהם קצת פחות מ1.5% ממגדלי הביצים. 1.5% מהמגדלים מייצרים את מרבית הביצים במדינת ישראל. יש עוד כמה לולים בינוניים, אבל רוב מוחלט של מגדלי הביצים הם בלולים קטנים.
קטנים של בין 2,000-4,000 תרנגולות. אלא הלולים הישנים, אלה שנמצאים במושבים, רובם בצפון, לאורך הגבול. הלולים האלה מהווים את הרוב המוחלט של המגדלים, אבל הם אחראים רק ל-35% מהביצים שמיוצרות פה. הם משמעותית פחות טובים, גם בהיבט של צער בעלי חיים וגם בהיבט התברואתי. בערך בשליש מהבדיקות הווטרינריות של הלולים בישראל נמצאת סלמונלה. המצב הוא עד כדי כך לא משהו שהווטרינר הראשי במשרד החקלאות אמר לאחרונה בפורום סגור שהלולים הקטנים המשפחתיים הם פצצה מתקתקת שהוא מתכוון לסגור בשנה הקרובה. זה אמור לקרות אגב בסוף חודש מרץ. וכאן אנחנו מגיעים ללב העניין. מה עושים עם הלולים האלה? חלק ענק ממגדלי הביצים בכלל לא מגדלים את הביצים, אלא מזכירים את המכסות שהם מקבלים ממשרד החקלאות למגדלים אחרים. ולמרות שזה המצב, בכל שנה משרד החקלאות מחלק עוד מכסות חדשות כאלה. כל מכסה כזו שווה משהו כמו 4,000 שקל בחודש, והן גם עוברות בירושה. זו בעצם פנסיה תקציבית של ביצים, שלא באה מתקציב המדינה, אלא מהארנק שלנו. אנחנו משלמים על הביצים האלה, והמחיר של הביצים בישראל הוא מהגבוהים בעולם. אגב, עברתי על כל בעלי המכסות, רשימה מאוד ארוכה. יודעים כמה בעלי מכסות לא יהודים מצאתי? 13. 13 מתוך קרוב ל-3,000 בעלי מכסות. רק יהודים יודעים לגדל ביצים, או שהממשלה פשוט לא רוצה לחלק את זה למישהו לא יהודי? בימים אלה ממש, אגב, הממשלה נמצאת במסע ומתן מול מועצת הלול ומגדלי העופות בשביל להגיע להסכמה. בממשלה היו רוצים לתת פיצוי כספי ולגמור עם זה, להעלים את הלולים הקטנים מהמושבים, לעבור ללולים גדולים ללא כלובים, לשפר את התנאים הסניטריים ולשנות לחלוטין את השוק הזה. בינתיים, מגדלי העופות מתנגדים ממגוון שיקולים ונימוקים. אני לא יודע איך זה ייגמר בסוף, אבל זה תלוי גם בדעת הקהל הציבורית, כי הביצים הן לא רק סיפור כלכלי, אלא גם סיפור עדתי וסיפור בין דורי וגם סיפור פוליטי. כולי תקווה שבחודשים הקרובים סוף סוף תושג הסכמה על רפורמה בעניין הזה. בדיוק בעניין הזה בואו נגיד עכשיו שלום למוטי אלקבץ, מזכיר ארגון מגדלי העופות בישראל. ערב טוב מוטי. ערב טוב. תגיד, על איזה מהדברים שאמרתי עכשיו אתה מסכים? אני מסכים שמגדלי העופות במדינת ישראל נמצאים רובם ככולם בגבול הלבנון. כן. אני מסכים שאנחנו מייצרים את הביצה באיכות הגבוהה ביותר. אני לא מסכים איתך על מספר נתונים. כן. אני לא מסכים איתך על כך שאתה אומר שרוב הביצים גדלות בלולים, רוב המגדלים נמצאים ב-15 לולים חדשים, שאני לא יודע, זה נתון שאין לו שום בסיס. אני יכול לומר לך נתונים. 46% מהביצים גדלים בלולי חופש ובלולים לולי רפורמה שכבר עברו את השדרוג על פי דרישות השירותים הווטרינריים. אנחנו 54% עדיין גדלים בלולים ישנים שבהם התנאים הסניטריים נבדקים מעת לעת על ידי השירותים הווטרינריים. נערך שם גם ניטור סלמונלה. הלולים האלה מייצרים ביצים באיכות גבוהה מאוד. הם לא, אין, אילו היה נמצא שהביצים האלה אינן ראויות למאכל אדם, אני הייתי מצפה שהשירותים הווטרינריים ומשרד החקלאות יסגור אותם. תראה, אבל הווטרינר הראשי בהחלט היה שמח לסגור חלק גדול מהלולים האלה. לא, לא. הסיבה לכך שהווטרינר הראשי רוצה לסגור את הלולים האלה, זה לא התנאים הסניטריים, זה יותר הנושא של החשש משפעת עופות, שהלולים האלה נמצאים במרכז היישוב, והחשש עם התפרצות כזו, תאלץ פינוי של התושבים. אוקיי, אז אנחנו מסכימים על זה שצריך לעבור למתווה גידול ביצים אחר ולא להחזיק לולים בתוך מושבים? שאול, בניהול סיכונים, אנחנו יודעים שמאז קום המדינה היו שני אירועי שפעת עופות בלולי הטלה, והם הראו תחת נתיבי הנדידה של הציפורים. אז בואו נדאג בנתונים ונצייר תמונה קצת יותר מדויקת. בואו נעבור רק למישור הכלכלי. אתם נמצאים עכשיו במסע ומתן מול הממשלה. איפה זה עומד? אני אומר לך, אנחנו נצטווינו לקיים מסע ומתן החל מהשני לתשיעי 2021, לאחר שפוצל נושא הרפורמה בענף הלול, פוצל מחוק ההסדרים. נתקבלה החלטה שאנחנו נקיים מסע ומתן כדי להגיע להסכמות עם משרד החקלאות על איך תיראה הרפורמה, איך תתבצע. תוך שלושה חודשים זה אמור להיגמר ממש עוד מיד. שאול, מיד.
לאחר מכן אני פניתי, וזה הכל מתועד, פניתי מספר פעמים ללשכת שר החקלאות וללשכת המנכ"לית בבקשה להאיץ ולקיים את הדיונים כדי לתת לנו מספיק זמן להגיע לבין אי הסכמות ולהגיע לתוכנית למתווה מוסכם. אנחנו גם הצגנו מתווה שכולל בתוכו את כל האלמנטים שהיית רוצה לשמוע, שזה מחיר הביצה לצרכן הישראלי, שזה רווחת בעלי חיים, שזה איכות הסביבה, כל מה שנדרש מופיע במתווה שהגשנו. אוקיי. אנחנו באנו בידיים פתוחות, בנפש חפצה, ברצון באמת לשבת בקיים מסע ומתן. בצד השני, כל מה שהסתכם בשלושה דיונים מאז, okay. מאז השני לתשיעי התקיימו שלושה דיונים. דיון אחד השתתף בו שר החקלאות, ושני דיונים השתתפה המנכ"לית. כשהצגנו את המתווה, ביקשנו לשמוע מה העמדה שלהם. העמדה היחידה שנאמרה לנו, ביטול תכנון. זו החלטת ממשלה, כשבעצם אנחנו יודעים שזה, החלטת הממשלה הזו פוצלה בחוק ההסדרים. אמרנו, אוקיי, בואו, קודם כל נדבר על הנושאים המהותיים, מחיר הביצה, איכות הסביבה, שדרוג הלולים, מענקים לשדרוג הלולים, ולאחר מכן נדבר על הטווח. אתה צריך להבין, כשאנחנו נכנסים למהלך של רפורמה, שמצריך השקעות עתק על ידי החקלאים, אנחנו צריכים אופק. נכון. ואופק מחייב אותנו לתכנון שיאפשר לנו החזרה של השקעה. סבבה, מוטי, אני חייב לקטוע אותך, כי אנחנו מתקרבים לסיום. בשורה התחתונה, הממשלה לא רוצה שהמשק הזה יהיה מתוכנן. אתם תהיו מוכנים למתווה של פיצוי למשפחות ומעבר לשוק תחרותי ולא מתוכנן? אני לא מנהל את המסע ומתן כרגע בשידור, אבל אני אומר לך. מחיר הביצה בישראל, שאתה כל כך אוהב להגיד שהיא עם העיקרות בעולם, נגזר מכך שהמע"מ בישראל הוא 17%. אבל מע"מ יש על הכל. רק רגע. אנחנו בתוכנית, במתווה שלנו, הצענו הפחתה של מחיר הביצה. אני אומר, בואו נשתווה למדינות ה-OECD, בואו נהיה כמו מערב אירופה, בואו נהיה כמו אנגליה. באנגליה המע"מ על הביצים הוא 0%, באירלנד הוא 0%, בישראל הוא 17%, ב-OECD זה 5.5%. בואו שהמדינה תפחית את המע"מ, תעשה מע"מ דיפרנציאלי, תפחית אותו ל-7%. המדינה לא תעשה מע"מ דיפרנציאלי, שנינו יודעים את זה, היא לעולם לא תעשה את הדבר הזה. אני רוצה גם לומר לך עוד משהו. הממשלה, לא הממשלה רוצה לחסל את הענף, משרד האוצר ומשרד החקלאות, זה שני המשרדים ששואפים לחסל את הענף. אבל זה לא יצרח להם, כי אתה צריך להבין, יש כאן נושא, מוטי, אנחנו חייבים לסיים. ביטחון מזון וקיום של ההתיישבות בגבול הלבנון. 2,000 משפחות נתונות היום תחת איום של חיסול. מוטי אלקבץ, מזכיר ארגון מגדלי העופות, אני רואה שהמסע ומתן הזה עוד רחוק מסיום. אנחנו נמשיך ונארח אותך גם בעתיד. תודה רבה. תודה, ביי. החשש מהווריאנט החדש, וריאנט האומיקרון, השפיע גם על הבורסות ברחבי העולם. בימים האחרונים, גם היום, אנחנו רואים כותרות על נפילות וירידות חדות בבורסה, מה שאולי יכול להפחיד, כי הרי הפנסיות שכולנו מושקעות שם, אבל האם יש באמת סיבה לפחד? אז כדי להבין קצת יותר, בואו נצרף אלינו את אלה אלקלה, יושב ראש IBI קרנות נאמנות, וגם יושב ראש שדולת אנשים, שזה לא קשור, אבל אנחנו שמחים להגיד. אלה, יש לי שאלה. למה הכל יורד? כלומר, אני מבין שהבורסות לא אוהבות חוסר ודאות על הכיפק. אבל למה חברות שאמורות להרוויח, כמו אמזון וכל מי שקשור לעבודה מרחוק ומסחר אונליין, למה הכל יורד? כי חוסר ודאות גורם להכל לרדת. ויש, העולם הכלכלי כרגע, חוסר הוודאות שלו הוא מאוד מורכב. והוא לא רק האם אנחנו עכשיו עם וריאנט חדש, והאם אנחנו צריכים לחשוש לבריאותנו, ואולי יהיו סגרים ודברים כאלה. יש פה גם את המרכיב של האי-וודאות שהיה רגע לפני, של האם יש אינפלציה ואין אינפלציה, והפערים בין הספקה, בין ביקוש להיצע. אז עולם ההשקעות כרגע הוא אכן מאוד מאוד מורכב, וגם אנחנו אחרי רצף מאוד ארוך של עליות. זאת אומרת, גם המחירים, זה לא שהם יורדים, זה לא שהם היו נמוכים והם יורדים, הם מאוד מאוד גבוהים. כלומר, את אומרת, יכול להיות שהבורסות פשוט היו בשיא, אז אנשים קצת מוכרים בשביל בעצם לממש את כל הרווח שלהם מהתקופה האחרונה, כן? כן, גם סוף שנה, וכאילו יש הרבה סיבות למה אנשים זזים לא בנוח בכיסא, למה אנשים מרגישים איזשהו צורך לעשות משהו. כן. הרבה מאוד אלמנטים של אי-וודאות, אבל בסך הכל, אתה יודע, יש לנו רצף של 60 שנה של עליות, 60 שנה שהעולם הכלכלי נהיה יותר טוב. האם עכשיו אנחנו בפני עידן חדש? כנראה שלא. את אומרת כנראה שלא. אוקיי, אז אנשים שצופים בנו
מהבית, שיש להם, בוא נפריד את זה לחסכונות קצרי טווח וחסכונות ארוכי טווח, אוקיי? בוא נתחיל מהטווח הארוך. אנשים שאת יודעת, הפנסיה שלהם מושקעת בבורסה, שזה כולנו פחות או יותר, מה הם צריכים לעשות? כנראה שלא הרבה. זאת אומרת, תמיד סוף שנה עדיף להסתכל על הפנסיות ולראות שאתה יושב נכון, גם בהיבט של איזה נכסים מוחזקים לך בפנסיה. אם אתה אדם צעיר, אז אתה כנראה רוצה רכיב מנייתי יותר גדול. אם אתה בן אדם יותר מבוגר, כנראה שאתה לא יכול לספוג ירידות בשווקים, אין לך אופק מאוד ארוך שזה יתקן, אז אולי עדיף שתהיה קצת יותר סולידי. על אף שהריבית אפס, אז יש גם את המחיר הזה. אוקיי. כן, אז אתה עושה סדר, אז בטווח ארוך, תמיד כדאי פעם בשנה לבדוק שבאמת אתה יושב בפנסיה, נכון? אז להסתכל פעם בשנה שרמת הסיכון בפנסיה שלנו היא תואמת את הגיל שלנו, את הצרכים שלנו, מה עוד? ובטווח הקצר, מה עוד בפנסיה? האמת שבואו נלך לדווח הקצר, כי אנשים יש להם קרנות נאמנות. ראינו שבתחילת הקורונה אנשים משכו את קרנות הנאמנות שלהם בטירוף, כי פחדו שהם הולכים לאבד הרבה מאוד כסף. והפסידו בכך הרבה מאוד כסף. למה? תסבירי למה. כי הם קיבלו את ההפסד. זאת אומרת, אם הקרנות ירדו ומחרנו אחרי שהם ירדו, אז כשהשוק תיקן חזרה באפריל 21, מאי 2020, כן. אז נשארנו עם המחיר שמחרנו ולא עלינו חזרה. אז אני רק רוצה להתעכב שניות על הנקודה הזאת, כי באמת במרץ 2020 ראינו ירידות מטורפות של 30%, אם אני זוכר נכון. אנשים בלחץ פשוט מכרו את הכסף, מכרו את קרנות הנאמנות והוציאו את הכסף, ואחר כך נכון. כשהשוק עלה מאוד בעשרות אחוזים, הם בעצם לא נהנו מהעלייה הזאת, בעצם נשארו עם ההפסד ביד, נכון? נכון. אוקיי. אז הם קיבלו את ההפסד. והפעם? והפעם, מכיוון שאין, לא אתה ולא אני ולא הצופים יודעים מה יקרה מחר בבוקר, כן. האם הווריאנט הזה הוא נוראי או פחות נוראי, אז אנחנו לא יכולים להגיד שהפעם היו עכשיו ירידות ותכף זה יתקן, אולי כן, אולי לא, והדרך היחידה שלנו להתמודד עם הוודאות בשווקים זה באמת פיזור. אז אנשים, גם בהשקעות בטווח קטר, כמו גם בהשקעות בטווח ארוך, רצוי שיהיו מפוזרים, זאת אומרת שיהיה להם גם רכיב סולידי, ככל שהכסף הזה הוא, הם תלויים בו, וגם רכיב שהוא פחות סולידי, כי בלי סיכון אין סיכוי, ואם הם רוצים גם ליהנות ממה שהשווקים יודעים לתת, אז כדאי להם לקחת איזושהי מידה של סיכון. ברור. אז האיזון הזה והפיזור הזה, זה מה ששומר עלינו, גם גיאוגרפי, גם ענפי. ברור. כדאי לפזר כמה שיותר. אלא ממש במילה, כן. כי אנחנו חייבים לסיים, האם אתם מרגישים איזשהו לחץ? אנשים מתקשרים לפתות את הכסף, למשוך קרנות, משהו? לא, אני חושבת שאנשים הרבה יותר רגועים בסיבוב הזה, ואני חושבת שגם בריאותית, אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר טוב, ולכן לא, אני לא חושבת שיש פה איזושהי היסטריה מעבר למה שראינו, וגם בינתיים הירידות הן לא קטסטרופליות. ברור. אלא אלקלה, יושב ראש IBI קרנות נאמנות ושדולת אנשים, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אחרי ששמנו כמה ביצים כלכליות בסל אחד, הגיע הזמן לדבר על יתר הדברים הכלכליים שקרו היום, ויש לא מעט כאלה. הנה חמישה מהם שרצינו לוודא שלא פספסת. שר האוצר ושרת המדע יביאו לכנסת תוכנית למתן הטבות מס להייטקיסטים. המטרה תהיה לעודד הייטקיסטים שעברו לחו"ל לחזור לישראל. בממשלה מקווים שאם יחזרו, התרומה שלהם לכלכלה תהיה גדולה יותר מהטבות שיקבלו. חברת בזק חיברה מיליון בתים לסיבים אופטיים, כך עולה מהדוח הכספי של החברה. המשמעות היא ש-40% ממשקי הבית בישראל מחוברים לאינטרנט סופר מהיר. בזק מחויבת להכפיל את השיעור הזה עד אמצע 2027. המפקח על הביטוח, דוקטור משה ברקת, הטיל קנס של 10 מיליון שקלים על חברת הביטוח שירביט. זאת בעקבות ליקויים בהבטחת המידע שלה, שאפשרו את הפריצה לשרתי החברה לפני שנה. במקביל, נגד החברה הוגשו עד כה 4 תביעות ייצוגיות. אשת העסקים והפרסומאית יפית גרינברג, אלוהי ג' יפית, מתה היום בגיל 70 ממחלת הסרטן. גרינברג זכתה לתהודה ציבורית בסדרה פרסומות מיתולוגית משנות ה-90. ב-2014 הפכה להיות אחת מבעלות השליטה ברשת סטימצקי. עובדי אמזון באלבמה יקבלו הזדמנות נוספת להקים ועד. כך החליטו הרגולטורים בארצות הברית. בחודש אפריל נערך הניסיון הראשון של עובדי החברה להתאגד, אך הוא כשל. המארגנים טענו כי החברה שמה להם רגליים, וכעת יקבלו הזדמנות חוזרת. חשמל השיק היום קרן סיוע ללקוחות שמתקשים ומתקשות לשלם את חשבון החשמל. הקרן מיועדת למי שלא מוכרים על ידי הרווחה ולא מקבלים סיוע מהמדינה. בקרן הזו יושקעו 15 מיליון שקלים בשנה, אבל
מי יקבע איך הכסף הזה יחולק ולמי? בעניין הזה בוא נגיד עכשיו שלום לאורן הלמן, סמנכ"ל השיווק והרגולציה של חברת חשמל. ערב טוב, אורן. אהלן, אהלן, שלום. אז תשמע, יכול להיות שאנחנו באמת סתם עיתונאים ציניים, שאתה יודע, מטילים ספק בכל מה שזז, ושזה הדבר הכי יפה ביקום, יכול להיות, אבל בוא ננסה לפרק את זה. דבר ראשון, כתבת שתהיה ועדה ציבורית שתחליט איך הכסף הזה יחולק. מי הוא החברים בוועדה הזאת? קודם כל, אני אגיד לך, אין שום בעיה עם הציניות. המטרה שלנו היא לעבוד בשקיפות מול הציבור, ולכן השאלות שאתה שואל הן שאלות שגם הציבור שואל, וזה לגיטימי ומעולה. Okay. הוועדה הציבורית הזו היא ועדה שבראשה תעמוד עורכת דין רוני פנטנש מלכאי, והיא תורכב מאנשי מקצוע שכל עולמם הוא התחומים החברתיים, התחומים הסוציאליים. זאת אומרת, גם נציגים של משרדי ממשלה, משרדי הרווחה, משרד האנרגיה, משרדים נוספים, ומעבר לזה, אנשי מקצוע מהתחום הסוציאלי, זאת אומרת, עובדים סוציאליים, רשויות מקומיות, מי שמרכז את העולם הסוציאלי, את עולם העבודה הסוציאלית והרווחה בשלטון המקומי, אנשים כאלה שהם עובדי מדינה בגדול. סבבה, מי יציף לוועדה הזאת את הבקשות? אז יופי, קודם כל הציבור, בוא נתחיל מהציבור. אנחנו היינו נורא רוצים שבסופו של דבר העובדים הסוציאליים ברשויות, במקומות השונים, הם אלה שיעבדו מול הוועדה הזו. אבל אני מתאר לעצמי שלא כולם נעזרים בשירותים של עובדים סוציאליים. יש כאלה שרוצים לפנות בעצמם, כל אחד יוכל למעשה לפנות, אבל הוא יצטרך לנמק. זאת אומרת, אין מצב כזה ששאול אמסטרדמסקי יפנה לוועדה ויגיד, קשה לי לשלם את חשבון החשמל, אני צריך 10,000 שקל מחילת חוב. לא יהיה. זאת אומרת, צריך יהיה להוכיח שבאמת אתה זכאי לזה. כי תראה, בסופו של דבר מדובר במשאבים מוגבלים, ככה זה בכלכלה. 15 מיליון שקל נשמע הרבה כסף, אבל יש לחברת החשמל, החובות היום לחברת החשמל הם ביותר מ-300 מיליון שקלים מהלקוחות שלנו. זאת אומרת שאנחנו נצטרך באמת לברור את האנשים שבאמת באמת מתקשים לשלם את חשבון החשמל. יופי, ועכשיו אנחנו מגיעים ללב של הסיפור הזה, איך יהיו קריטריונים ברורים, אם כן הם יהיו שקופים, איך זה יעבוד? תקשיב, לא, קודם כל, שקיפות זה הבסיס של העניין הזה. הרי בסופו של דבר, הוועדה מחלקת כסף. אין מצב כזה שמי שמחלק כסף לא יפעל בצורה שקופה, ואתה תשאל אותי בעוד חודשיים, למה לזה נתת ולזה לא נתת. אז קודם כל, יהיו דיונים מאוד מסודרים. אנחנו, כחברת חשמל, קבענו את גובה הסכום, זאת אומרת 15 מיליון שקל, אגב, זה בשנה, זה לא סך הכל, כל שנה 15 מיליון שקל, זה מתחלק לארבעה רבעונים. הוועדה הציבורית היא זו שתקבע את הקריטריונים לקבלה ואת שיטות העבודה שלה. אנחנו לא מתערבים בזה, אנחנו נותנים סיוע לוגיסטי. זאת אומרת, אנחנו רוצים שאף אחד לא יבוא ויגיד, יושב אורן אלמן, יושב עופר בלוך, מנכ"ל חברת חשמל, יושבים סמנכ"לים ומחליטים למי לתת, לחברים שלהם או לשכנים שלהם. לא. בגלל זה הוועדה תקבע, אנחנו לא מתערבים בקריטריונים, אנחנו יודעים רק דבר אחד, מי שלא יקבל או מי שלא זכאי לקבל, זה כמובן מי שלא מוכן לשלם, או מי שגונב חשמל, או מי שחוזר שנה אחרי שנה לוועדה ומבקש מחילת חוב, כי בסוף מה שאנחנו רוצים זה לגמול גם את האנשים האלה, כי אנחנו יודעים שהרי בסוף זה הרגלי צריכה. אז ברגע שאתה נותן, וזה מה שאנחנו נרצה גם אחרי זה לעבוד עם, למשל עם עמותת פעמונים, שהם יהיו בתוך, בתוך הוועדה, הם ייתנו גם סיוע אחרי זה לאלה שמגישים לנו את הבקשות, איך לחסוך בחשמל, איך לצמצם את הוצאות החשמל שלהם. זה הרעיון. אז הוועדה, שאלתך, הוועדה. והוועדה תקבע, ואתה אומר שזה יהיה שקוף. תגיד, איך הגעתם לסכום של 15 מיליון שקלים? למה דווקא זה? למה לא 20? למה לא 10? למה לא 40? שאלה טובה. תראה, זה התחיל מסכומים יותר נמוכים, ואז אני חייב פרגן לסמנכ"ל הכספים שלנו, אבי דויטשמן, שבא ואמר, שמו, אם כבר מדברים על זה, אז בואו נשים 15 מיליון שקל. זאת אומרת, ותחשוב, סמנכ"ל כספים הוא בדרך כלל קשוח בעניין הזה. בבקשה, כי בסוף הבנו שיש, לא בסוף, אנחנו כל הזמן הבנו, כי התהליך הזה, דרך אגב, אנחנו מנסים לפעול, להפעיל את הוועדה הזאת כבר בערך 5 או 6 שנים, בכל מיני דרכים. ובסוף הבנו עכשיו, גם אחרי הקורונה, והקשיים שאנשים נתקלים בהם, שאנחנו במסגרת מדיניות ה-ESG שלנו, שמי שלא יודע זה קיימות בגדול, ובעיקר ה-S, ה-Social, זאת אומרת, המדיניות החברתית שלנו. לא, סבבה, אני מבין את הכיוון, אבל אני פשוט מנסה להבין, אתה יודע, כאילו זה יהיה 15, אבל יהיו בקשות ליותר מ-15 מיליון, איך זה לא נגמר ב-50 מיליון, אני שואל, כי בסוף זה מתעריף החשמל שאתה ואני משלמים, אתה אולי לא, טוב, אתה עובד חברת חשמל, לא. תעריף החשמל שאני משלם, אז... לא, שנייה, קודם כל אני משלם, כן, כן, לא, סבבה, כבר אין חשמל חינם, כן. אבל שנייה, לא, אני גם בכל מקרה, אבל לא העניין הזה, אני רוצה להגיד שהכסף הזה, הסכום הזה הוא לא מתעריף החשמל. חשוב להבין, זה לא שרשות החשמל תעלה תעריף החשמל במסגרת המרכיבים שלה, ואתה תראה גם 15 מיליון שקל לקרן אור. לא. זה משהו שבא מהרווחים של חברת החשמל, זה החלטה של הנהלת חברת החשמל להקצות חלק מהרווחים שלנו בשנה, ולהחזיר אותם לציבור. ולכן
הכלכלה, ואתה יודע את זה יותר טוב ממני, כי אתה כלכלן, הכלכלה חיים במחסור. אף פעם לא נוכל לתת לכולם את הכל, כי אחרת נהפוך את החשמל למוצר חינמי, אבל כן, למי שלא יכול, ואנחנו מעריכים את זה בסכום הזה. וזה פיילוט, אגב, זה בסוף התחלה, אנחנו התחלנו את הקרן הזאת, בינואר כבר תהיה עבודה שלה, אז אני מניח שבסוף, כמו בכל התחלה, אתה לומד גם קצת. אז בוא נעשה דבר כזה, אורן אלמן, סמנכ"ל חברת חשמל, בוא נגיד שברבעון הראשון, אחרי שכבר יהיו החלטות, תבוא אלינו, נעשה את זה בצורה שקופה ונראה איך זה עובד. איך שאתה רוצה. מעולה. אורן, תודה רבה. תודה לכם. במערכת החינוך שלנו יש מחסור חמור במורים לפיזיקה. כיתות בפריפריה נסגרות פשוט כי אין מספיק מורים ומורות. האקדמאים מעדיפים לעבור להייטק והתלמידים משלמים את המחיר, וגם אנחנו כי כולנו מוכרחים לייצר עוד פיזיקאיות וחוקרים ומפתחות ומדענים לעתיד. בניסיון לפתור את הבעיה, בשנים האחרונות לימודי הפיזיקה הוצאו מבתי הספר למרכזים חיצוניים. אבל האם זה באמת הפתרון? הכל בכתבה הבאה של לירן חוג'אינוף. מדהימות שלי, שיעור פיזיקה! יאללה, לשבת, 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 כמה חומר יש היום והכי מטריף בעולם. בדיוק, כמו חוק שימור האנרגיה, גם האנרגיה של המורה חנה אלבז לא משתנה מהרגע שהיא נכנסת לכיתה. כאשר הוא פוגע בחומר אחר, מה קורה לו? הוא ממשיך בקו ישר או שהוא נשבר? נכון, יא, איזה מטריף, איזה מטריף. נשמע כשעושים משהו שאוהבים, יש אנרגיה. פיזיקה זה אחד המקצועות הכי מדהימים שיש. תקשיב, מאז שהייתי ילדה קטנה, תמיד שאלתי את אמא שלי, אמא, למה השמיים כחולים? ואיך זה יכול להיות שמטוס טס ולא נופל? את עכשיו מסתכלת על עצמך במראה, את מי את רואה? ואין הרבה מורים כמו חנה. לא רק באנרגיות שלה, אלא בכלל חסרים מורים לפיזיקה. מחסור שהיה קיים כבר שנים, אבל בשנה האחרונה התעצם עוד יותר. חסרים מורים. תשמע, אני ילדתי 6 פעמים. הייתי צריכה 6 פעמים מורה שיחליף אותי בחופשת לידה. ולא מצאנו. וממש התחננתי למורים לפיזיקה, החליפו אותי. המורים לפיזיקה נוטשים את מערכת החינוך. שימו לב לנתונים האלה, בשנה אחת 56 מורים עזבו, פשוט נטשו את מערכת החינוך. יכול להיות שהם יצאו לפנסיה, ויכול להיות ואפילו סביר שהם פשוט הלכו להייטק ופחות מורים נקלטים. תביא לי היום 100 מורים, לכולם יש עבודה מחר בבוקר. המחסור הוא 10%, מצוקה, צורך, ביקוש מאוד גדול. תסתכלו איזה מטריף, וואו, כל האור מתלכד איפה? בנקודה אחת! אנחנו קיבלנו בשנות ה-90 גל גדול מעלייה מרוסיה של מורים מעולים לפיזיקה. הגל הזה שכח, הייטק, כמו שאמרנו, שואב את כל המוכשרים שלו. אספנו את כל מי שהיה אפשר לאסוף אותו. אני רואה שההייטק חזר לפריחה מטורפת, במיוחד בקורונה, ואנחנו מגלים שקשה מאוד לגייס. הכשרה של מורה פיזיקה זה הכשרה של מהנדס הייטק. זו אותה הכשרה בדיוק. זה המקור שלנו למורים. אם ההייטק אומר, כל אחד ואחד שגומר באקדמיה הכשרה של מהנדס, אני חייב אותו אצלי, אז אני במחסור משמעותי של מורים. בחמש השנים האחרונות הוכפל מספר תלמידי הפיזיקה, והמחסור במורים גדל עוד יותר. בשנים האחרונות הצליחו במשרד החינוך למשוך פורשי צה"ל ומהנדסים מההייטק לתוכניות להסבה להוראה, כולל הכרה בוותק, אבל להיות מורה חדש זה פשוט לא משתלם. זה החלום שלי, אני לומד פיזיקה, מתמטיקה. בסוף יש רצונות ויש מציאות. לאחר מאיר כבר יש ניסיון, הוא לימד בעבר תלמידים פיזיקה, היה גם מתרגל, אבל כששמע כמה ירוויח כמורה, העדיף ללכת להייטק. היום מורה חדש יקבל בערך 25% משכר של מהנדס מתחיל. בסוף זה נפל על העניין הכלכלי. אם הייתה משכורת גבוהה יותר, שמתאימה, לא יגיד אותו שכר כמו בהייטק, כי זה לא אותם מקורות כמובן, זה פרטי, זה לא פרטי. אבל אם היה שכר מספיק גבוה ומספיק מתאים למציאות בשביל לחיות בצורה סבירה במרכז, אז בוודאי שהייתי עושה את זה. אתמול הייתי עושה את זה. זה אמנם נראה כמו הייטק, אבל בפועל זהו הפתרון, בעיית המחסור במורים לפיזיקה. אנחנו נמצאים במרכז שוורץ רייזמן לחינוך מדעי ראשון לציון. בעצם אנחנו רואים פה את תלמידי בתי הספר מכל העיר, מגיעים לכאן ללמוד פיזיקה. התחלנו לפעול לא מזמן, אנחנו כרגע פועלים רק בבתי הספר שיש בהם צורך. בעלות של מיליוני שקלים השיקה לאחרונה עיריית ראשון לציון את בית הספר ללימודי הפיזיקה הנוצץ הזה. מדובר באחד מ5 מתחמים דומים שנבנו בעוד כמה רשויות.
לימון משותף של הרשות המקומית ותרומות. כשעברתי מהחטיבה לתיכון, אמרתי שאני רוצה ללכת לעשות מגמת פיזיקה, אז הודיעו לי שאני לא הולכת ללמוד את פיזיקה בבית ספר, אני הולכת ללמוד אותו במכון. אמרו לי שכן, אין כל כך מורים לפיזיקה בבתי ספר, אז מביאים אותנו בעצם לפה. בגלל שהבית ספר שלי לא באזור פה, אז אנחנו עולים על הסעה והאוטובוס לוקח אותנו לפה. זה קצת לא נוח, אבל זה משתלם. אז כך זה עובד. בכיתות שבהן אין מורים לפיזיקה, התלמידים נשלחים לכאן. הציוד חדשני, הכיתות מרווחות, וגם המורים מסתכרים יותר. זה מקום שאיכשהו מאפשר למורה להתחיל את העבודה שלו ולהתפרנס יחסית בכבוד. גם להגיע למקום עבודה שהוא נעים. הוא מכבד אותו ומכבד את התלמידים. אז זה מקל על המעבר להוראה. פה, אני כמורה, יש לי את כל התנאים שאני צריך. אתה מקבל הדרכה מאלף עד תף. אין לך את זה בית ספר בדרך כלל. יש לי פה לבורנט שעובד ואני מקבל איזה ציוד שאני רוצה. יש לי משרד משלי. יש לי במשרד עוד 30 מורים שאני מתייעץ איתם ובונה איתם דברים. אני נכנס לכיתה שנראית יפה. אני מגיע, אני פוגש תלמידים שאני חושב שהם גם מרגישים שמכבדים אותם וגם הם יותר מבסוטים. אני שומר על הפרש גבהים נתון. זה אומנם לא שכר הייטק, אבל בהחלט יותר משתלם מלעבוד בבית הספר העירוני, מספרים מורים רבים. אבל כאן גם תמונה בעיה. האם אתם כמשרד החינוך שלמים עם העובדה שלימודי הפיזיקה הופכים לאוטסורסינג? ממש לא שלמים עם זה. מצד שני, אנחנו מבינים כיצד הדברים האלה צמחו. באו קבוצות של אנשים, עיריות חזקות, או אנשים שרוצים לתמוך בפריפריה בצורה משמעותית, ואמרו, זו בעיה אסטרטגית של מדינת ישראל. הפרקים של שבוע שעבר בעצם זה פריקה של מטען שנמצא בשמיים ויורד למטה. פיזיקה לומדים מהעשירים. שימו לב לנתונים האלה. 75% מהתלמידים שלומדים פיזיקה מגיעים משלושת העשירוני הטיפוח הגבוהים ביותר. כן, השובים, המבוססים והעשירים. שם גם לומדות רוב הבנות. כן, ככל שעולים במדד הטיפוח, כך יש יותר תלמידות שלומדות פיזיקה. פיזיקה זה מקצוע שהוא הקטר של המשק. אנשים ברמה הסוציו-אקונומית גבוהה מבינים שאם אתה רוצה לאפשר לילד שלך פתיחה של כל הדלתות, אתה חייב ללמוד פיזיקה. ולא מעט ממגמות הפיזיקה נסגרות דווקא בפריפריה, ובמשרד החינוך עובדים על פתרונות, כמו הקמת תוכנית שתעביר חוקרים באקדמיה ללמד פיזיקה בחצי משרה, ותוכנית דומה עם תעשיית ההייטק. מהנדסים שבנוסף לעבודתם יעבדו במשרה חלקית בהוראה. בגיל 30 אמרתי לעצמי, וואו, המשכורת לא מספיקה לי כדי לחיות. לא מספיקה לי, אני מורה, בעלי מורה, עבדנו כל כך הרבה שעות ולא הספיק לחיות. שמע, יש לי 6 ילדים עכשיו, לא פשוט. ואמרתי, זהו, אני עוברת להייטק. ואולי במשרד החינוך פשוט תצטרכו עוד מורים כמו חנה. התקבלתי כבר, כמעט התחלתי, ואז תפסתי את עצמי ואמרתי, חנה תרגי. אם את הולכת להיות מהנדסת, את הולכת להיות מהנדסת אחת טובה. אבל אם את תהיה מורה לפיזיקה, כמה מהנדסים ורופאים ומדענים אני אביא למדינת ישראל. עד כאן משחקי הכיס לערב, תודה רבה שצפיתם בנו. אפרופו חינוך, בואו להשתתף במשחק שלנו, שעת חינוך. אתם רואים את הברקוד הזה כאן לידי? פשוט סירקו אותו עם הטלפון וענו לנו איך לדעתכם ולדעתכן צריך לחלק את תקציב משרד החינוך. מיד אחרינו בחדשות הערב, ערן זינגר שאל את המאבטחים הערבים ישראלים בבתי החולים איך הם מתמודדים עם האלימות הגואה במקום העבודה. וגם, אוריה אלקיים כתבנו הצטרף למסיבת חנוכה מיוחדת שערכו אנשים עם מוגבלויות. הפסקה של דקה ואחריה, חדשות הערב.